3, 2, התחלנו שלום יוטיוברים. וזה הסרטון, זה הפעם הראשונה של מתן באנגר גיימס. סליחה, שלישית. אוקיי, הקטע שהוא גרוע ולא היה לנו סרבר לצלם בו. תגיד, מה זה ווירולף? אני בחרתי לקיט ווירולף, מה זה אומר? לא אומר לך, שיהיה מעניין. אני מותר לי לשבור קוביות? כן. אוקיי, אז זה ערוץ חדש. מה שהולך להיות פה עומר מסביר זה בעצם במקביל אני משחק. מיינקראפט. מפות אדוונצ'ר, אולי גם סורווייבל, למתן יש סרבר אז יהיה אפשר לעשות את כל הדברים האלה גם. אולי גם FTB, אם מתן יצליח לפתוח סרבר פידביסט, אם יהיה לו כוח. בואו נכנס לתוך המערה, יאללה. אוקיי, נכנס לתוך המערה. תגידי, יש כאן מובס? יש כאן כן, זומבים? יש כאן זומבים. אז זה בואו... אנגר גיימס, שאני אישית לא אוהב את השרתים האלה, אבל עוד פעם, לא היה לנו מה לצלם. והנה מישהו שכדאי לך להרוג עוד כמה דקות. תעקוב אחריו כאילו? תשיג לך חרב. תשיג לך חרב. רוני, אני מצלם. זאת רוני, היא אחותי. היא תעזור לנו. תיקח עץ, לא חכם במיוחד. תכין לך וודן סורד ותתחיל לברוח. לדוגמה ביום אתה חלש, יש לך את השיקוי הזה כאן, אבל בלילה יש לך, אתה מהיר ואתה חזק. הבנת? אז אם אתה תצליח לשרוד עד ללילה, וכמובן שלא. אוקיי. יאללה, בעיקר סרטוני מיינקראפט, ובשביל זה לנו את הסרטון, זה לא בגלל שהוא יהיה מעניין או משהו, אלא בגלל שהוא, וואו, יש לך 8 FPS. אוקיי. לא בגלל שהוא יהיה מעניין או משהו, בגלל ש... תרביץ לו עם משהו. אני מנסה. הוא סבא, יש לו מקל כזה עם אינצ'נטס. אז זה מה שסבא עושה. וואו, אני יכול למות. טוב, אז אתה הולך למות עוד 2 שניות. אז הכי חשוב לנו זה... גם עזרת PvP, אנחנו די אוהבים PvP. אני בסדר ב-PvP. מתן גרוע. יש כאן פמפקין. זה לא עוזר לנו פמפקין. אוקיי, אז עזרת PvP. אולי גם קצת survival games. תגיד, אתה חושב שתוכל לעשות בשבילי פרקור? לא, אני מדבר על אנשים. אני אצליח להגיע? לא, תנסה, זה מצחיק. יש לך עוד בלוק אחד, תשים אותו, ואז דרך אחורה תיקח תנופה ותתפלל. אין סיכוי. אז תחפור דירט. אבל מתן משתמש בטקסטור פי בגלל שעכשיו הרגע הוא התקין והוא רצה לראות אם זה עובד. והוא גם משתמש במוד אופטיפיין. די, איזום, ואנשים באים. תהיה בשיפט מפגר. אוקיי, קריפר. זה עכביש, קריפר לידו, מהצד השני. תגיד, אני מתחמאים לחיים? כן, לא. בלילה? כן. אוקיי, בוא נחפור להתדרך החוצה. ועוד משהו, זה לא הולך להיות סרטון כל כך מעניין, כי אני מת בקלות. אבל זה הולך להיות הסבר על מה שהולך להיות כאן בערוץ ומה שהולך לקרות איתו. טוב, אז מה נשאר לומר? לייק. לא אומר, אל תפסיק בסרטון, זה לייק, סאב, קומנטס.